המשחקייה בעיר חריש עלולה להפוך לחניון קרתא הבא. שוב מדובר בצורך בסיסי, בילדים שבסך הכל רוצים לבלות קצת בשבת מבלי להתריס, מבלי לפגוע באיש, רק רוצים לחיות את חייהם. שוב פלגים קיצוניים מגיעים ומטילים אימה, פשוט מטילים אימה על אימהות. ואבות וילדים בלי בושה מטילים על האנשים התמימים האלה. מה? האנשים שכל ה... חטאם היה שהם רצו לבוא לקפוץ קצת על טרמפולינה, מה קרה? אני קוראת לראשי המפלגות החרדיות, גולדקנופ, גפני, דרעי, לשר לביטחון לאומי בן גביר, אני קוראת לכם, תרחיקו את הגורמים הקיצוניים שמפריעים למשפחות לבלות שם בשבתות. העיניים של הציבור הליברלי כולו על חריש. אם גם בשבת הקרובה תהיה הפרעה למשפחות, אתם פשוט תגרמו לכולנו לחלל שבת ולהגיע לחריש כדי להגן על זכותן של משפחות חילוניות ומסורתיות לבלות את השבת שלהן איך שהן רואות לנכון. תעצרו את האירוע הזה בהקדם, או שניפגש כולנו בחריש. עד שננצח בדיוק כפי שניצחנו בקרתא.